אחד הסממנים המובהקים של הרדיפה של האוכלוסייה הערבית היא הוצאת התנועה האסלאמית מחוץ לחוק. אין הדעת סובלת להוציא תנועה פוליטית רחבה ביותר מחוץ לחוק, ללא שום שימוש בשום טיעון, לא פלילי, לא ניהולי, שום דבר, אלא זה בא אך ורק כדי לשרת את המטרות הפוליטית, את האג'נדה הפוליטית של ראש הממשלה ושל הימין בישראל. נסגר והוחרם כל הכסף של העמותה ונלקח. כסף של תלמידי פסיכומטרי, כסף של סטודנטים שהיו אמורים לקבל מלגות. העמותה יש לה ניהול תקין, כל שנה הפיקה ניהול תקין מרשם העמותות. פתאום ב-17 החרמת כל הנכסים וסגירת העמותה. אני שואל את עצמי, האם עזרה לסטודנטים ערבים היא עבירה על החוק? האם קידום זכויות סטודנטים ערבים היא עבירה על החוק? עקב סגירת החברה אנחנו עדיין מקבלים מאות טלפונים מבתי החולים, מהמשפחות, מהיתומים. החברה לאורך השנים ממנה וסייעה בתחום המוניטרי ל23,000 יתומים. אנחנו מדברים על הוצאת מוסד אלבלאג מחוץ לחוק. המוסד ניהל את עיתון סבת אלחק והחוריה, את ירחון אשראקה, שהוא ירחון משפחתי, סוציאלי, מכון המחקר המודרני. לכן פוטרו מעבודתם 45 עיתונאים שעבדו בעיתון סבת אלחק והחוריה ובירחון אשראקה. לכולם יש תעודת עיתונות ממשלתית. אני חושב אחרי שהוא איבד במידה מסוים, במידה רבה, את הסיפור של האיום האיראני אחרי ההסכם בין המערב לבין איראן, הוא עכשיו מתלבש עלינו. לכן עכשיו יש רדיפה פוליטית לעמותות השמאל כמו בצלם, כמו שוברים שתיקה, ולא רק לתנועה האסלאמית, לא רק לעמותות החברתיות האימוניטריות שהוציאה מחוץ לחוק. ועדת המעקב העליונה הודיעה או הכריזה על ה-30 לינואר, סוף החודש הזה, כיום בינלאומי לתמיכה בזכויות של האזרחים הפלסטינים בישראל. ב-30 לחודש יערכו כינוסים בכ-30 בירות בכל העולם, בכל היבשות, בשתי האמריקות, באירופה, באסיה, באפריקה, על מנת להזדהות עם זכויותיהם ועם דרישותיהם של האזרחים הערבים במדינת ישראל. חוץ מהיום הסולידריות ב-30 לחודש, איזה עוד צעדים ועדת המעקב מתכננת כצעדי מחאה או מאבק פה? השאלה בעצם אומרת הרבה בתוכה, שהתקשורת מתעלמת ממה שקורה בקרב הציבור הערבי. אנחנו מאז ההחלטה על איסור העמותות ואיסור התנועה האסלאמית, אנחנו קיימנו עשרות פעילויות, כולל שביתה כללית, כולל תהלוכות. מסיבת עיתונאים שקבענו באחד מבתי המלון בירושלים המזרחית, באה המשטרה ולא הכריזה שמסיבת עיתונאים היא בלתי חוקית, אלא עמדה בפתח בית המלון ומנעה מהעיתונאים להיכנס למסיבת עיתונאים. זה דבר פשוט הזוי לחלוטין. אם מחברים את הדבר הזה עם הוצאת המוסדות העיתונאים, את עיתון סבת אלחק והחוריה, שבו עובדים 45 עיתונאים, שיש להם תעודות של לשכת העיתונות הממשלתית, ויש את השתיקה הזו בכלי התקשורת בישראל, אני חושב שזה אות עניות או סימן עניות לתקשורת הישראלית, שמזדהים עם עמיתיהם הערבים שנרדפים על ידי ממשלת ישראל.